אין זמן לחשוב. היום התגובה יותר מהירה מהמחשבה בהרבה. אין זמן, היום לא חושבים אפילו, אני לא יודע אם אפילו אחרי מעשה כבר יש מחשבה. הוא חושב רק כך לנקום. הוא לא חושב, שמה, איפה אני לא הייתי בסדר. וזה, רבותיי, זה עולם של בעלי, זה יותר גרוע מעולם של בעלי חיים. זה מטורף. זה עולם ללא סדר. זה אלמלא מוראה של מלכות, איש את ראו חיים בלאו. זה לא הפשט, מוראה של מלכות, זה המלכות הזאת. המלכות הזאת, תראו, אפילו שיש משטרה, הנה, תראו, נותן לו בוקס. מלא מורה של מלכות. אם הייתה מורה של מלכות בעולם, תדע לך איש את ראו חיים בלאו, שזה צריך להתפלל, לעולם הבאים להתפלל בשלומה של מלכות, על מלכות העליונה, וזה מה שעושים בראש השנה. אני עומד ומתפלל, ואומר, ותמלוך אתה השם לבדיך, שיהיה מורה של מלכות, שהשם יפחדו, ואיך כתוב שם, וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו, ויאמר כל אשר נשמה באפו אדוני אלוהי ישראל מלך ומלכותו בכל משלה, שממך כולם יפחדו, כולם יראו, אנחנו אומרים את אלינו לשבח בתוך התפילה, ויכירו וידעו כל יושבי תבל, כי נכת נכרה כל ברץ, שבה כל לשון, כולם יפחדו מהקדוש ברוך הוא, כולם יגיעו להכרה, שבוא הנה, אין עוד מלבדו, ולית אתר פנוי מיני, אין מקום פנוי מהשם, ובכל מקום הוא רואה אותך. אז איך אתה לא פוחד להתנהג איך שאתה מתנהג? בוא הנה, זה מי שירת אלוקים. אתם יודעים שהמקום היחידי בארץ, היחידי בארץ שאין בו משתחנה משטרה זה בני ברק. אתם תארים לעצמכם איך הייתה נראית תל אביב לא ידע שם תחנת משטרה, כן? איך הייתה נראית תל אביב לא ידע שם תחנת משטרה, או אני יודע מה, כל איך... אוי ואבוי. המקום היחידי בארץ שאין בו תחנת משטרה זה בני ברק. למה? היום כבר עשו שם. אה, כבר עשו. כן, זה... לא, זה נקרא משטרת רמת גן. זה נקרא משטרת רמת גן שיושבים בבני ברק. אבל כל פעמים, תראו, שנים, מאז שהייתי יודע דבר כזה. ברגע שאתה יראה שמיים ואתה פוחד מהשם, מה אני צריך את הדברים הללו?